ליצן יום הולדת. כתבה ריקי זקן. הליצן השמח הגיע לעיר, אותו כל איש מכיר. את דמעתו הוא מסתיר, הוא הגיע לעיר כדי לשיר. היום יום הולדת, פתחו חלונות, השמש רוקדת בשמי התחלת. היום יום שמח, היום יום הולדת. ליצני, ליצני, וריקוד לו, צבעוני, זה הליצן, הקופצני. הוא בא לקשקש, אדימתו מטשטש, צועק יש, יש, יום הולדת, היום מתרחש. ליצני, ליצני, וריקוד לו צבעוני. רואים מכל חלון, ליצן שמח, רוקד בשיגעון. יש, יש, יום הולדת, היום מתרחש.